שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין קינוח ב5 דקות ללא גלוטן. המצרכים הם 4-5 תפוזים שסחטתי ושמתי בכוס מדידה 400 מיל, 3 כפות סוכר, תטעמו את התפוז, אם הוא מתוק מדי שימו 2 כפות סוכר, 2 כפות קורן פלור, 20 גרם חמאה וקוקוס לציפוי. אופן ההכנה: אני חותכת את החמאה לחתיכות קטנות. אני שמה סיר על הגז על אש בינונית נמוכה, מוסיפה את המיץ תפוזים ואת הסוכר ומערבבת מעט. אני מוסיפה את הקורן פלור ומערבבת. שימו לב, אני מערבבת כל הזמן עד שהתערובת נהיית סמיכה. לערבב כל הזמן כדי שלא יהיו גושים. שימו לב למרקם. אני מכבה את האש ומוסיפה את החמאה וממשיכה לערבב עד שהחמאה נמסה בתערובת. אני מרטיבה 2 כוסות במים. אני יוצקת את התערובת ל2 הכוסות. אני מניחה בצד ומצננת לחלוטין. אני עוטפת את הכוסות בניילון נצמד. מכניסה למקרר לפחות כ3 שעות. אני מנתקת את הקינוח מדפנות הכוס.
אני שמה את הקוקוס בקערה רחבה. אני שמה את הקינוח בקערת הקוקוס ומצפה מכל הצדדים. כך אני מכינה גם את הכוס השנייה. אני מניחה על קרש חיתוך וחותכת ל3 חלקים שווים. אני מניחה את הקינוח על צלחת ומקשטת בננה. כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים, או בכוסות מדידה.